אופיר? שילה? ירדו המים. וואלה? תיקעתי אצלי במקלחת? בראוני יש לך מקלחת. אופיר, ירדו המים. הריון, לידה, אנחנו צריכים לרוץ לבית חולים עכשיו. וואלה? יאללה! את יודעת מה, אני בטוחה שאפשר להתפדר. חייב להגיע דחוף לבית חולים. רק תיסע מהר והכל יהיה בסדר. לפני שאת רצה, תני שנייה, צריכה דברים באוטו, אולי זה יעזור. בסדר? פיני הפונטו, תקשיב. אני סומך עליך, בלי פשלות. אמנם מתישהו אני אחליף אותך בקר 2, בינתיים בלי פשלות, בלי תקיעות מנוע, בלי גיר, קח אותנו לבית חולים כמה שיותר מהר. אופיר, יאללה, נו, תיסע מהר, הצירים מתחילים, נו, תיסע כבר. חכי. שילה, אין לנו דלק. אני לא מאמינה. מה נעשה? עזבי, אני אלך לתפוס טרמפים, איך לתפוס טרמפים? נסתדר, אל תדאגי, איך לתפוס טרמפים. נראה שאישה בהיריון היא ממש לא הפרטנר המתאים לתפוס את הטרמפים באמצע הלילה. אז קר 2, אני סומך עליכם. דאגו שהטנק דלק שלי יהיה מלא.